אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. צופים ומאזינים יקרים, הרדיו החברתי הראשון מאחל לכל בית ישראל חג פסח שמח וכשר. הרדיו החברתי הראשון, הכוח חוזר לאנשים. מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, האנשים להם חיכינו בהגשת איריס לונדון זולטי, כאן אצלנו ברדיו החברתי הראשון. אנשים להם חיכינו, הגיעו כבר לכאן, קרן אור מתוך ענן, מראה שבא הזמן, כמו פרחי הבא, על פני שדות שלפים, יודעים כיצד לשלוח, עם הרוח עוד זרעים הם לוחשים ערבות ומבקשים קרבה בנחת מכינים עוד מקום לאהבה חיבור נבנה מרגע של כנות ושביל צדדי מוביל אל יופי ופשטות אנשים חולמים בוראים אפשרויות מוצאים ביחד דרך וכוח לשנות כמו גשמים רבים באים נאספים ברור להם ולנו יקרו דברים טובים אחר צהריים טובים לכם יום רביעי השעה 5 ואנחנו ברדיו החברתי הראשון בתוכנית האנשים להם חיכינו תוכנית שמפגישה אתכם עם אנשים שחולמים ועושים למען החברה בישראל אנחנו רגע לפני הפסח ויצא ככה בתזמון טוב שנמצאת איתי דנה דרזנין, נכון. אמרתי טוב, עורכת דין, שמתעסקת בגירושים בשלום. איך אפשר לעשות גירושים בשלום? איך אפשר להתגרש ולהישאר חברים ולעשות אותם בטוב ובשלום? אפשר, אפשר. אפשר, אפשר. אפשר וזה, אני מאוד שמחה שזה יצא לפני הפסח, כי דיברנו פה בחוץ שזה מעלה, החג הזה. את כל העניינים. נכון. ואז נכון. יצא ככה בכיף, ואנחנו נשמע ממך איך אפשר לעשות זאת, איך עושים זאת נכון. אז בואי, דנה, ספרי קצת על עצמך, בכיף. שיקירו אותך. שמי דנה דרזנין, אני עורכת דין לגירושין, גם מגשרת, גם עורכת דין לגירושין בשיתוף פעולה. שנים הייתי עורכת דין שעסקה בבית משפט, בשנים האחרונות לאט לאט זה ירד, וגיליתי לפני 10 שנים את הגירושין בשיתוף פעולה, שזו שיטה אחרת, והבנתי שאפשר לעשות את זה אחרת. פשוט לא חייבים ללכת ולהוציא אחד לשני את העיניים בבית משפט. זה בסדר אם שני הצדדים באים ומחליטים שהם יעשו את זה יפה. ומאז זה העניין שלך בחיים. כן, אני עושה, אני מדברת על זה, אני מקדמת את זה. אני הקמתי ביחד עם עמיתים למקצוע את הארגון הארצי לגירושין בשיתוף פעולה. אני הייתי יור של עמותה שנקראת להתגרש בשלום. זה כולם אנשי מקצוע בתחום, זאת אומרת עורכי דין כמוני. אחר כך נספר קצת יותר לפרטים, אבל זה
ואת נשואה. אני נשואה. אמרתי שאת גרה בקיבוץ חולדה. נכון, נכון. יש לי שני ילדים. אחד התגייס. אחד התגייס, כן. והשנייה לומדת היום, וכן, ואני באמת חושבת שזה אפשרי. בהתחלה ככה הסתכלו עליי קצת, את בטוחה שאת מדברת על תחום הגירושין, לאט לאט זה הפך להיות משהו שמבינים שזה אפשרי. שאפשרי, ואולי ככה זה צריך להיות. ואולי ככה זה צריך להיות, זה צריך להיות ברירת המחדל. כן. רק במקרים שהם באמת אי אפשר, אז צריך באמת ללכת ולרוץ לבית משפט או בית הדין, ולעשות את זה קשה לעשות את זה. ותגידי, מההתחלה נמשך את התחום הזה של דיני משפחה? לא. הייתי בהתחלה עורכת דין מסחרית, ככה 3 או 4 שנים התעסקתי במסחרי, אבל המנהלים היו מגיעים אליי ומספרים לי על הנשים שלהן ומה קרה איתן, והיו ככה מדסקיסים איתי את זה, ואז הגיע איזשהו תיק של גירושין, ובאמת עשיתי אותו, ואחר כך אמרתי, אין מצב שאני עוסקת בדיני משפחה הזה, עדיף לחזור לכסף, כי זה באמת גמר אותי לגמרי. כן. וכשהגיע תיק נוסף, אז אמרתי, טוב, אם אני הולכת לעסוק בזה, אני הולכת לעשות את זה. בצד של השלום. לא, אני לא רוצה להיות תחנה אחרונה בפני בית משפט, שממני, זה מה שאני יודעת, אז אני גוררת לבית משפט. אז הלכתי ללמוד את הגישור, ועם השנים ראיתי שגישור הוא כלי טוב, אבל יש בו הרבה דברים שחסרים, אז הייתי בחיפוש, והגעתי גם לגירושין ושיתוף פעולה, והיום באמת אני מתאימה לאנשים את האופציה שמתאימה להם, ולא את האנשים לאופציה. אז ככה שבאמת פותחת להן הרבה אופציות, והם אלה שמחליטים מה מתאים להם בעצם. אז מה הסוד? מה הסוד? איך אפשר לעשות את זה? בשלום. אני חושבת שאנשים מגדלים את הילדים שלהם עם ערכים מסוימים. אני רוצה שהוא יהיה נחמד עם הילדים, בגן, בבית ספר. חברותי. שהם יסתדרו, חברותי. ואחר כך כשהם מגיעים לשלב הזה, שהוא די מבחן השלב הזה של הגירושין, הם מגיעים לכעס כל כך גדול שהם שוכחים הכל, הם לא רואים בעיניים. ואני חושבת שבמקום הזה צריך לעצור, ולבוא ולהגיד, רגע, יש ערכים מסוימים שגידלנו, אנחנו רוצים להראות... להיזכר בהם. כן, אנחנו רוצים להראות לילדים שלנו שיש מבחן, אנחנו לא נכשלים בו. אז לבוא וליצור קשר, שזה נורא קשה, כי יש איזה דילמה תסיר, מי ילך, מי ירוץ לעורך דין יותר מיליטנטי, אבל אם מצליחים כן לתקשר ושיש איזושהי תקשורת, זה מאוד קשה, כי בגלל זה הרבה פעמים מתגרשים, אבל תקשורת לגבי איך נתגרש, אז גם זה יוצא הרבה יותר זול, וגם אפשר אחר כך לשמור על המשפחה, דבר שהוא לגמרי לא ישים בשנייה שאתה עושה את זה בעצם ברע. אז בעצם את אומרת, בתוך כל המערבולת והמשבר הזה, והרעידת אדמה, אנשים חווים ממש רעידת אדמה, פשוט צריך להיזכר בערכים, בערכים שאתה מאמין בהם. כן, כן, ולהבין... שבעצם נכון שאני פוגש אדם אחד, אדם שני, אני צריך לראות, למשל, אני פוגש את עורך הדין, האם הוא מתאים לי לערכים שלי, למה שאני מאמין בהם, אני מרגיש... ושאתה נמצא בתוך כל המערבולת נכון, הזאת, לפעמים נכון. זה קשה לתת תשובה. זה נכון, אז לכן אתה צריך לפגוש אנשים נכונים באמצע הדרך, ואני יכולה להגיד לך שאני לא יחידה. לאט לאט יש יותר אנשים שעוברים את ההכשרה בגירושין בשיתוף פעולה, ובאמת הם באים והם מדברים את אותה השפה, והם peacemakers. ואני באמת חושבת שצריך שאנשים יהיו מודעים לזה ויחפשו את ה-peacemakers, כי נורא קל לבוא ולהיגרר למלחמה, יותר קשה לבוא ולהוציא את כל האמוציות ואת כל הכעסים והפגיעות. כן, אבל אחר כך אין לך, זהו, אחרי זה כבר אין כלום. הרסת להרוס, אחר כך קשה מאוד להקים מאפר את המשפחה, ואתה בכל זאת תהיה איתה בבר מצווה, ביום ההולדת. בחתונה. של כן. הילדים. כן, זה כן. נכון בעיקר כשיש ילדים, או שבכל... אני חושבת, תראי, ברגע שזוג מתגרש ואין להם ילדים, אז הגירושין הם גם הרבה יותר קלים. כן. אני לא חושבת שהם נגררים למלחמות כמו כשיש ילדים. זה יותר באמת הרגשה של הישרדות כשיש ילדים, שאתה מרגיש שזה או היא או אני, או היא מרגישה ש... או שהוא יבוא ויקבל את הכל או לא כלום, ואז אתה נכנס בעצם לתוך המאבק הזה. והשפה הזאת של המאבק, והמאבק מביאה באמת איתה דברים מאוד לא טובים. מעבר לזה, שבאמת הזוג קשה להם אחר כך להתרומם, גם אישית, נפשית וגם כלכלית. וזה נכון בכל שכבה סוציו-אקונומית? אני חושבת שכן, עשו את ה... למשל, את שיטת הגירושין בשיתוף פעולה, עשו למשל ברמת גן, היה איזשהו פיילוט, ועשו שם יחידות הרווחה.
באו ועשו. זאת אומרת, השיטה כשיטה היא שיטה מאוד טובה. זה בעצם ממש שיטה? זה שיטה לגמרי. אני אסביר דקה על השיטה כדי שזה. זה שני עורכי דין, שכל אחד בעצם מייצג לקוח, ובעצם חותם על הסכם שהוא, בתיק הזה המסוים, לא ילך לבית משפט. הוא פוסל את עצמו מייצוג. יש מומחה רגשי שזה מהתחום, מתו פסיכולוג או פסיכותרפיסט, מטפל זוגי, שעוזר לצדדים לתקשר ביניהם, ואיך בעצם להתמודד עם הכעס ועם הרגשות השליליים. הוא מאמין, מנסה ללמד אותם תקשורת בונה, שיתופית, ויש מומחה פיננסי שנותן את המספרים. וביחד הצוות עוזר להם בעצם. זה נשמע לי באמת מעטפת מושלמת. נכון. וזה שהעורכי דין באמת אחר כך מתחייבים לא לייצג בבית משפט, אין להם אינטרס. אז אין לי אינטרס. ללבות את הלהבות. לגמרי, לגמרי. מישהו אחר בעצם יהיה איתם. ולכן זה עובד, וזה באמת עובד. זה נשמע אולי כזה אידיאלי, אבל זה באמת עובד. לא, זה נשמע פרקטי מאוד, ונותן את כל המענים, ובאמת חוסך אחר כך את כל העניין של... חוסך הרבה גם למערכת המשפט. נכון, נכון. אני חושבת שהעורך דין... אני מסתכלת על עורך דין כמישהו שצריכה להיות לו אחריות לדרך שבה הוא מייצג, לתוצאות של הייצוג שלו. וכשעורך דין רואה את עצמו ככזה... אז גם לקוח שמגיע אליו, הוא מבין שיש לו אחריות כלפיו. את יודעת שיש מחקר שאומר שבשלב הזה שאנשים מתגרשים, אפשר למכור להם הכל, שואב אבא, כל מה ש... הם בכעס כזה מטורף, שהם כבר לא חושבים, יש להם איזה עננה מעל הראש. כן. וכשאתה מקבל אדם כזה, אתה צריך להיות עם אחריות. אתה צריך להבין את זה, שהוא ילך אחרי חשבי, ואתה צריך להיות באחריות לגמרי. מלאה. לגמרי. אז לכן אני באמת מאמינה בזה, וזה עובד. אני לא היחידה שכזו. כן. יש עוד כמוני. נהדר. אנחנו נשמע שיר. בכיף. מאלו שבחרת יפים. בכיף. ואחר כך נמשיך לדבר. בכיף. הנה יורם גאון, יש מקום? כן. זה ככה... כן. משהו כזה. על הבית. יש מקום רחוק אחרי הים, שם החול לבן הבית חם, שם השמש מאירה מעל את השוק הרחוב והנמל. הבית שם אחרי הים, אני זוכר בליל שבת הנר דולק, לאבי מביט מביט בי ושותק. זה מקום רחוק, מקום נפלא, שם מכל חלון שומעים תפילה, בחצר הבית אם ובת, בתנור אופות חלון שבת. הבית שם אחרי הים, את העיניים של אבי שם לא אשכח. איך מביט, מביט אל המזרע. זה מקום אשר נשאר רחוק, בלי שירי שבת, תפילה וצחוק, סמטאות צרות מול ים גדול, ובתים ריקים בוכים בלי קול. הלב עוד שם אחרי הים, אני שומע כל תפילה מבית הרק. יש מקום אשר נשאר, נשאר החלק. לכל מקום אשר אליו אברח, ישנו מקום
לו שלא אשכח אותו תמיד. אסעי מבעלם, יש מקום אותו אני התמוגגנו פה. ממש, שיר מהמם. שיר מהמם. כשהייתי, גרתי באנגליה תקופה ארוכה, אז כל פעם שחשבתי על הבית, הייתי שמה את השיר הזה, בוכה וממשיכה הלאה. מקום עשה אותו בלב. עשה אותו בלב, כן. טוב, אנחנו מדברות פה על גירושים בשלום. נכון, נכון. להתגרש בשלום ובהסכמה. ותיארת את השיטה שאת מאמינה בה, ושאת מפתחת אותה, ושאת מקדמת אותה. נכון. ודיברנו גם שאתם עושים הכשרות. נכון. בדיוק עכשיו, לפני, בשבוע שעבר, ברביעי חמישי שישי, עשיתי הכשרה, והיו שם גם מטפלות, וגם בעצם עורכי דין שהם מגשרים, וגם עורכי דין שהם ליטיגטורים. ליטיגטורים זה כאלה שמופיעים בבית משפט. והם אחר כך סיפרו לי כמה הם מגיעים אחרת פתאום. מוציאה מהם את כל רוח הלחימה. אז אני לא יודעת, יכול להיות, אבל אני חושבת שהם מגיעים אחרת במקום האחראי יותר. זאת אומרת, אחד מהם סיפר לי, שהוא אמר לי, שפתאום הוא ככה חושב לעצמו, האם באמת צריך לעשות כמלחמה, אולי אפשר לעשות משהו אחר. אני מלמד אותם שיש כל מיני אופציות. זאת אומרת, ללכת ולפרוס ללקוח... מניפה צבעים כזו. ולשאול את הלקוח מה הוא מרגיש שיותר מתחבר לו. ולא ישר לרוץ לבית משפט, שזה בסדר, צריך אולי, אבל לא תמיד, אבל לא תמיד צריך. רבני, ובאמת, כן. אני הרבה פעם רואה, נגיד, את הזוגות שיש פער בין הצדדים. נכון. אתה רואה את אחד שהחליט, וגמרנו, נכון. ואין נכון. מה לדבר. נכון. והשני עוד כל כך מקווה שזה... נכון. ייגמר אחרת, ו... בפערים האלה, הגישור בעצם, זה אחד הדברים, למשל, שבהם גישור הוא פחות טוב. כי הצד שלא רוצה להתגרש, הוא בכל דרך ישים איכשהו רגליים, ויגרור את הרגליים, והוא יתקע אותן ברצפה. ובמצבים האלה אצלנו, המומחה הרגשי עובד בעצם עם הצד שלא רוצה, ועובד איתו על הבשלות. גם אם הוא לא אומר שהוא לא רוצה. כן. אבל רואים בהתנהגות שלו, כן. ועובד איתו על הבשלות. כי צריך גם לתת כבוד למקום הזה. לפעמים הייתה לי אישה שאמרה לי, אני יותר שנים איתו מאשר לבד. ואת הרבה יותר שנים היא הייתה עם הבעל, היא התגרשה בגיל 60, גירושין אפורים. זה גם גירושין שמאוד קשים, שמאוד מתאים להם הגירושין בשיתוף פעולה. אז אתה לא יכול לבוא ולהגיד, יאללה, בואי. תזדרזי. תזדרזי, בדיוק. אז המקום הזה של להבין את הכאב ולאבד אותו. את האובדן. כן, את האובדן, מה זה אומר שאני לבד, מה זה אומר, איך אני ממשיך בחיי מכאן, איך אני מתרומם וממשיך, איך אני גם הופך את זה למשהו שהוא, את יודעת, לפעמים מתוך, אם זה לא טראומה, אלא זה משהו שאתה מצליח להתמודד איתו, אתה יכול להיות אפילו שזה יגרום לך לאיזושהי עלייה, לאיזושהי... לצמוח מתוך המשבר הזה. בדיוק, מתוך המשבר. אם זה משבר וזה לא טראומה. וזה אחד הדברים, אם אתה עושה את זה עם אנשי מקצוע, שאתה לא נופל. זאת אומרת שבעצם זה הופך את זה למשבר, ולא משאיר... זה לא הופך להיות משהו טראומטי. נכון, כי תשמעי, גירושין זה דבר... את יודעת, זה במקום השני אחרי מוות של אדם קרוב. זה באמת משבר מאוד מאוד קשה. אבל לפעמים זה משבר, לפעמים זה טראומה, ואחריה אין. אנשים, את יודעת, אנחנו לא צריכים לספר מה קורה לאנשים שלוקחים את זה מאוד קשה. אז כדי שזה לא יקרה, וכדי שיהיה פה מצב שבו אתה יכול להתרומם... אתם מציעים את המעטפת הזאת. לגמרי, לגמרי. כן, כן. בואי ספרי לנו קצת איזה סיפורים ככה... נספר. מהשטח, מה שנקרא. היה לנו זוג שבאמת הבעל באמת לא רצה להתגרש, והיה לו מאוד מאוד קשה. והמומחית הרגשית, והוא רצה ממש בעצם לסרב בעצם, זאת אומרת להפוך את האישה לאגונה, והמומחית הרגשית עבדה איתו,
ולאט לאט הוא שחרר, אחר כך הוא אפילו כתב מכתב שהוא משחרר, ובסופו של דבר הם בעצם התגרשו בצורה מאוד יפה. הייתה לנו את זו שאמרתי, גירושין אפורים, שמצב שבו היא בכלל לא עבדה, היא לא ידעה איך היא תוכל להמשיך בחייה. לקלקל את עצמה. איך היא תחלקל את עצמה, אז בנינו ממש תזרים, עד שארית ימיה ושנותיה, מה זה אומר, כמה כסף יש, איך היא באמת מתקיימת. זה באמת דברים שלא נעשים במסגרת של הליך משפטי, או בבית הדין הרבני, או באזרחי, זה לא משנה, אבל כל המעטפת הזאת, שהיא באמת מאוד חשובה ומרגיעה, ונותנת דרך, נותנת איזשהו אופק, אין הסערה הזו. הייתה לנו מישהי עם פוסט טראומה, שהייתה מטופלת ממש בבית חולים, יצרנו קשר עם המומחית, עם הפסיכולוגית והפסיכיאטרית, כדי שאנחנו נשתף פעולה בינינו. כי אי אפשר היה לעשות את זה בדרך אחרת. אתה לא יכול לבוא ולהגיד, יאללה, מתגרשים. אתה חייב להבין, לקחת את האדם כפי שהוא, ומתוך זה לבוא ובאמת להוביל אותו. לחיות, תראי, הגירושין הם עובדה קיימת. אי אפשר להתווכח עם זה. זאת אומרת, אנשים מתגרשים. כן. השאלה היא יותר איך. ויותר, דרך כן, כלל. כן, כן. את יודעת, באזור המרכז זה 1-2, באזורי הפריפריה. 1-2, 50%. כן, באזורי הפריפריה 1-3. שזה אבל, גם המון. שזה המון. אבל מצד שני, אתה אומר, הנה, יש אנשים שמצליחים בפרק ב' והכל בסדר. אני לא נגד גירושין, אני נגד שסיפור הגירושין יהיה כזה שהוא יהיה טראומה בין דורית. כי אחר כך דור מספר לדור עד כמה זה היה נורא. ולעומת זאת, אם אתה בא ועושה את זה שלא לדבר על הילדים, על כל המשפחה. בדיוק. זה אדוות שלמות שנפגעות ושותפות לכל הדבר הזה. ואת יודעת, דורות שמספרים שהם לא רוצים ליצור זוגיות. אתה רואה את הדורות האלה, אתה רואה אותם בינינו, חברים של החברים של הילדים שלנו. ואתה בא ואומר, יש דרך אחרת. זה באמת, אפילו כאחריות אפילו, אולי זו מילה גדולה, אבל אחריות אפילו של המדינה. הרי יש חוק חדש היום. החוק שבא וקבע שאנשים לא יכולים לרוץ כל כך מהר ולהתגרש. פעם כשהיינו באים וכותבים כתבי טענות, היינו יושמים כל הלילה, כותבים כתבי טענות, מגישים לבית משפט, וכותבים שהצד השני הוא נוראי, באמת צהוב כמה שאפשר. היום באים ואומרים, רגע, תגיש בקשה לאישור סכסוך, יראו, יש איזה 4 פעמים מבית זה משפט. זה חובה? כן, כן. יש 4 פעמים שאתה יכול לבוא ולהיפגש עם יחידת הסיוע, שמסתכלים ואומרים, רגע, אולי אפשר לבוא, או לבוא ולעשות איזשהו משהו ביניהם. זה לא ממניעים של שלום בית. לא, לא, לא. פשוט לבוא ולהוריד את הלהבות. זה דרך אגב, מתוך הקהילה שלנו, של הגירושין בשיתוף פעולה, כמה העניין הזה, החברים שבאו ובעצם חשבו על השינוי הזה בחוק, והשינוי הזה בחוק הוא שינוי ששינה לגמרי את כל עבודת עורכי הדין. פעם היינו באים וישר מייצגים בבית משפט. היום כשאני מדברת עם עורכי דין, אני אומרת להם, אתם חייבים ללמוד לעשות מסע ומתן. אני היום, הרבה מהתיקים שלי, לא רק גירושין בשיתוף פעולה, אני עושה מסע ומתן. מסע ומתן בשם הלקוח, אנחנו באים רואים איך אפשר לבוא ולהגיע להסכמות. יש המון דרכים להגיע בהסכמה. לא חייבים, יש גישור, גירושין בשיתוף פעולה, מסע ומתן. העיקר לבחור לעשות את זה בדרך שמכבדת את שני הצדדים. זה הכל. עם אחריות, פשוט בדרך אחראית יותר. האמת שעכשיו שאנחנו מדברות, אני באמת חושבת שזה מין תופעה כזו שהיא לא מספיק מדוברת. אולי אני לא מספיק שומעת אותה, אבל לא מספיק מדוברת על הטראומה, על האדוות. הרעות שהיא מכה, על העברות הבינדוריות, על המון המון היבטים חברתיים. אני מסכימה. ואם את אומרת נתונים כל כך גבוהים של זוגות שמתגרשים, אז באמת זה משהו שדורש. וילדים שאחר כך עם התאבדויות. תראי, אנחנו, הייתי יור עכשיו של עמותה, סיימתי להיות יור של עמותה. העמותה נקראת להתגרש בשלום, אפשר למצוא את זה באינטרנט, והעמותה שלנו 1-3 חודשים פותחת את דלתותיה, ויש איזשהו מפגש שהוא פתוח, כל אחד יכול להגיע, ובאמת שם אנחנו עושים על איזה משהו שקשור בגירושין. זה הרצאות. הרצאות, כן. כן. איזשהו, אבל אתה רואה שיש שם הרבה פיסמייקרס, הרבה כמוני, שבאים ומאמינים שאפשר לעשות את זה אחרת. ובאמת אנחנו, בקטן אנחנו משנים את העולם. לאט, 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 לאט.
ובאמת אני חושבת שאם יהיו עוד כאלה שיבואו ויצטרפו, לאט לאט באמת הגירושין יראו אחרת. זה בסדר, תראי, כשמישהו נניח מבריח רכוש, בסדר? זאת אומרת, הוא הולך, כן, או שם, היא הולכת ורוצה לקחת את הרכוש. זה בסדר, בית משפט זה המקום, mm-hmm. או בית הדין במקרים מסוימים. אני לא באה ולוקחת להם את העבודה, אבל זה לא כל תיק. נכון. לא כל תיק, והיום התחושה היא שבכל תיק חייבים, יש כזה דבר שנקרא מרות סמכויות בין בית משפט לבית דין. לא בכל תיק יש מרות, ולא בכל תיק חייבים לרוץ, זה כל מה שאני אומרת. ולפעמים יש מרות, והלקוח בא ואומר, רגע, אני מבין את זה, ורגע, אני סופר, או אני מגיש בקשה ליישוב סכסוך, ויצא המרות. כאילו, אין אז בעיה עם המרות. יש אופציה אחרת. יש אופציה אחרת, וזה עניין של לבחור בה. זה עניין של כמו כל דבר, כן. זאת אומרת, לבוא ממקום של בחירה ואחריות. של בחירה בדבר הזה. כן. טוב, אז דיברנו על לשנות את העולם. כן. אז אנחנו נשמע את אריק. אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון, לתוכנית האנשים להם חיכינו. אתם מוזמנים מאוד להוריד את האפליקציות של הרדיו החברתי הראשון, גם באנדרואיד וגם באייפון, ולשמוע את כל התוכניות המדהימות שמשודרות פה. אתם מוזמנים לעשות לנו לייק לעמוד הפייסבוק של הרדיו החברתי הראשון, וגם להיכנס לאתר הבית שלנו, הרדיו החברתי הראשון, ותוכלו לצפות בכל התוכניות ולהיות מחוברים לדבר הטוב הזה שקורה כאן. והיום
לכבוד הפסח. ממש. נמצאת איתי דנה, ואנחנו מדברות על גירושים בשלום. באמת החג הזה עשוי להיגמר לא טוב, אני לא יודעת למה. מה קורה לנו בחגים שמעורר את כל האמוציות ואת כל הרגישויות? והרבה פעמים עורכי דין אומרים שאחרי החגים יש הצפה, לגמרי. הצפה של בקשות לגירושים, ו... נכון. אני לא יודעת, אולי אמרתי, שאלתי אותך אם את תוכלי לתת איזה עצות לשולחן החג. זה נכון שעולה הכמות של הפניות שמגיע אחרי החג, כי באמת אנשים הביחד הזה, והמשפחה שלו, והמשפחה שלך, ואיפה נהיה, עושים הרבה באמת סטרס. אז אני חושבת כמה עצות, אחת לנסות בתוך הכאוס הזה לשמור על תקשורת, כי באמת כשאני מסתכלת על זוגות שמגיעים אליי, התקשורת זה אחד נחסמה. הדברים הכי כן. למה היא נחסמת? כי תקשורת כוחנית, אנחנו אפילו לא שמים לב לזה שאנחנו בפקודות מדברים, בתקשורת כוחנית, ותקשורת שיתופית שאתה מקשיב והשני מקשיב, היא תקשורת אחרת, אז אם איכשהו... חברים, תקשורת שיתופית. כן, לגמרי, אז אם איכשהו אפשר איכשהו להזכיר את זה, זה דבר חשוב. אולי ההחלטה הכי חשובה היא לא להחליט בחג. על העניין. כי בחג אנחנו, אפשר להחליט את כל ההחלטות, זהו, מתגרשת היום. לאלתר. לאלתר, בדיוק. ואחרי החג פתאום אתה בא ואומר, וואי, בכל זאת יש לי הרבה, לא חרם, בדיוק. אבל מה, זה מקצין כאילו את כל התכונות? לגמרי. זה סיר לחץ. ונמצאים בבית, אז אולי יצא נוספת אולי לצאת מהבית, כי כשאתה בבית ועם הסיר לחץ הזה, זה באמת גורם להמון סטרס. ותמיכה מסביב. לפעמים כשאתה רק ביחד עם בן הזוג, לפעמים אתה מחליט החלטות, אבל כשיש תמיכה מסביב, אז יש תחושה קצת של עברור. ותזכרו שלכל חג יש מוצאי החג. ואם אתם חייבים, אז תבואו והחלטתם, נתתם לזה שבוע אחרי זה, אז אל תחליטו על מה יהיה כתוב בהסכם, תחליטו על איך. איך אתם עושים את זה? לא מה כתוב בהסכם, זה לא משנה. גם אם זה אינדיבידואלי, אתה מחליט לבד. אתה בא ואתה אומר, תראי, יש פה איזה משהו שנקרא דילמה תאסיר. כי כל אחד מהצדדים בא ואומר, אני אצור איתו קשר, אני לא אצור איתו קשר, מי יודע לאן הוא ילך. אבל אם אתה מצליח... מי יודע, אם הוא מקליט אותי. בדיוק. נכון, נכון, נכון. ומה לעשות שזה נכון, שזה המצב, ויש לנו כאן איזושהי מלחמה שמתחילה להיות. אבל אם אתה כן מצליח... אני לא רוצה ככה לתת ייעוץ משפטי, אבל קודם כל יש בקשה ליישוב סכסוך שלפעמים מורידה את הלחץ. אז אני באה ומזכירה את זה. ודבר שני, אם אתה כן מצליח להתגבר על החוסר אמון הזה, ולבוא ולהחליט על איך אנחנו עושים, לא מה יהיה כתוב, רק איך, אתה חסכת לעצמך גם באמת מחיר נפשי גבוה ולילדים, וגם מחיר כלכלי. אז ההחלטה הזאת יש לה אינטרס משותף המון פעמים לשני הצדדים. וצריך לזכור את זה, שגם הצד השני הוא בסך הכל לא היה רוצה שאת כל הכעס הזה והעצבים האלה יהיו. אז לפעמים זה מצליח, לפעמים לא, בשביל זה יש עוד דרכים. יש אופציות. כן. אבל אנחנו בעד שהכל יעבור בשלום. בדיוק, אנחנו כן. ושיהיה אחלה חג. לגמרי. ושיהיה שמח. לגמרי. ומחובר. לגמרי. ומשפחתי. לגמרי. ואוהב. לגמרי. ואביבי, נכון? מעבדות לחירות. במובנים הטובים של המושג הזה. נכון. ואם צריך וקורה, אז לעשות את זה באמת... לעשות את זה נכון. עם מה שפחות טראומות ופגיעות לעצמכם ולכל מי שמסביב. לגמרי. אני חושבת שזו אחת ההחלטות הכי חשובות שאתה מחליט בעצם. כי זה יקבע גם את איך שאתה תתגרש וגם מה יהיה אחר כך. אנשים, אני ליטיגציה עשיתי שנים, ואני עדיין עושה. אנשים לפעמים נתקעים שם והם לא הולכים קדימה. אנשים שהתגרשו, המון פעמים אתה ממש רואה שהם תקועים. כן. אז לא יוצרים זוגיות, אז לא מצליחים להתקדם, לא מצליחים להתרומם. אז כך שבאמת... בגלל איך שזה נעשה. לגמרי, לגמרי, לגמרי. זה לגמרי. לא פתור עד הסוף. זה לא פתור, וזו טראומה כל כך קשה, שאדם לא מצליח בכלל להתקדם בחיים. אז אני באמת חושבת שכשאתה עוד לא יודע מה קורה, אבל אתה עומד להיכנס... תחליט שאתה עושה את זה באמת בצורה יפה, ובן הזוג, אני מתארת לעצמי, או בת הזוג, אם הם
לא יודעת, אם בחרת אותם בעניין הזה. כן, גם בזה צריך להיזכר. גם בזה צריך לדעת למי להתגרש. לא, גם למה בחרת מלכתחילה? היה שם משהו טוב, כנראה. נכון, נכון. אבל תראי, אם יש עדיין משהו טוב, אז ללכת לייעוד זוגי. אני הראשונה שבאה ומפנה. אבל אם זה לא עובד, מותר להתגרש. זה בסדר, זה לא אסור. רק תעשו את זה נכון, זה הכל. זה כל מה שאני אומרת. זה כל המסר. המסר, בדיוק. תהיו אחראים כלפי הילדים שלכם. הילדים, הנכדים, סיפור הגירושין שלכם, את סיפור הגירושין תכתבו בדרך שהיא דרך שתטיב עם כל המשפחה. כן, אני אומרת אפילו סיפור הזה, זה קצת יציאת מצרים, הדבר הזה. לגמרי, לגמרי. שזה יסופר אחר כך בדרך הנכונה. נכון, וזה יסופר. והנרטיב. זה טראומה בין-דורית הופך להיות. זה מודלינג גם, כן. מספרים, מספרים שהסבא וסבתא, איך שהם... הקטע הזה שאסור להיות ביחד בליל הסדר, כי זה יתגרש מזו. כן. זה דברים שהם אחר כך באמת כל המשפחה, זה לא רק הזוג לא רק עצמו. הזוג. זה גם הזוג וגם החברים וגם המשפחה וגם הילדים וגם הנכדים. אז באמת החשיבה לפני זה היא מטיבה עם כולם. לגמרי. באמת. טוב, נשמע שיר שבעלך בחר. שיר שבעלי בדיוק, בעלי בחר ואוהב אותו. ואוהב אותו. צבעים של גיל וויין? כן. אוקיי. שהבטיח שיתבע לו בוורוד את העבר אחד ספר לתא ירוק מול הכתום של הנרות שסופו לעוד ערב על השטיח האדום עם היין הלבן מחו לחלומות על חיים רחוק מכאן שיתכיר עוד מקרוב את הכחול של הים והצהוב של השמש והיא עומד שאצלה כל שחור ולבן ואיך כולם צבועים כשמדובר באהבה היא רוצה את השקוף לפועם בגוף ולשמוע את השקט וזהו שאני תמים או שאני והצבעים אבל כשאני איתה זה עושה לי נעים כמו לראות את פריז נוף בטורקיז לא רוצים ללכת מספרת על הפצע, תאוות הבצע ואיך בסוף היום גם הכסף הוא רק צבע שדומה לאפור, זה מזכיר לה את הקור ושוב היא נעלמת לחיוך שלה יש הרבה גוונים והוא אומר הכל כשהוא אצלה על הפנים שעות של שתיקות, היא לא רוצה לראות שהשמיים כבר תחלת והיא עומד שאצלה כל שחור ולבן ואיך כולם צבועים כשמדובר באהבה היא רוצה את השקוף לפועם בגוף ולשמוע את השקט וזהו שאני תמים או שאני והצבעים אבל כשאני איתה זה עושה לי נעים כמו לראות את פריז נוף בטורקיז לא רוצים ללכת שאצלה כל שחור ולבן ואיך כולם צבועים כשמדובר באהבה היא רוצה את השקוף לפועם בגוף ולשמוע את השקט וזהו שאני תמים או שאני והצבעים אבל כשאני איתה זה עושה לי נעים כמו לראות את פריז נוף בטורקיז לא רוצים ללכת יפה. אז אנחנו מדברות פה על גירושים בהסכמה. בעצם חשבתי על זה שכל
המקצוע שלנו, גם אני בעוונותיי. עורך הדין. כן, אם היה אפשר לעשות הכל בהסכמה ובשלום. לגמרי. זה היה כל כך, כל כך לגמרי. הרבה יותר נחמד. אמרה לי חברה שהיא עורכת דין, אמרה לי, כל יום אני יוצאת למלחמה. כן. באמת, זה דבר נורא קשה. כן. שאתה כל יום יוצא למלחמה. זה... כן. זה אחד הסיבות שעזבתי את המקצוע, כי זה באמת כל היום, זה להתעסק ב... בדברים קשים. את אמרת שאת גם רוצה לקדם משהו בתחום הזה כן, של עורכי יש, דין. כן, אפרופו העניין הזה, יש כזה דבר שנקרא עורך הדין החדש. החדש? כן. וואו. ועורך הדין החדש זה לא שהוא חדש והוא רק היום סיים התמחות, זה לא זה. זה עורך דין מסוג חדש. זאת מה אומרת, הוא? מה הוא עורך דין החדש? כן, עורך דין אולי שהוא... אולי אני אחזור למקצוע. בדיוק. כן. עורך דין שהוא אין לו דמות... חיצונית כזאת, מסכה כלפי חוץ, והוא, זה משהו אחר, אלא יש הלימה. הלימה בין הדמות החיצונית לדמות הפנימית. זאת אומרת, אם אני נניח אדם מאוד רגיש, ואני נוטה לדמוע, אז גם כעורך דין אולי אני אדמה וזה בסדר, כי אני אדם רגיש, אבל אני עורכת דין טובה. אין קשר, ולא צריך לפחד מזה. למשל, כשאני באה ואני רוצה לבוא ולעשות משהו ברגישות ולהקשיב ללקוח, אז אני אקשיב ללקוח. אני, כשהייתי מתמחה, השופט הוציא אותי פעם מבית... הייתי מתמחה של שופט, וישבתי מול איזה עדות ובוכה, אמר לי, אני מבקש ממך, תצאי, את עושה לי פה... בושות. לא יאה. נכון. לא מתאים. אני רוצה לספר לך שאנחנו כעורכי דין עוברים טראומות משניות בעצם. זאת אומרת, למשל, עורכי דין חברתיים, הם שומעים המון דברים מאוד קשים, ואחר כך הם בעצם חווים אותם דרך הלקוח. ובעצם אף אחד לא מדבר על זה. גם אין לנו מקום לבוא ולדבר על זה, לעברר את זה. ובעצם עורך הדין החדש בא ומדבר על זה שצריך לבוא ולדבר. אני באמת יצאתי בדיוק עם הכשרה חדשה, עם מאמנת אישית שבנינו איך אתה הופך להיות עורך הדין החדש. מה הכלים בשביל להפוך להיות עורך דין חדש? כי אני חושבת שהמון חבר'ה צעירים עוברים את ההכשרה, נהיים עורכי דין, ואחר כך הם אומרים, יואו, זה מה זה לא מה שרציתי. ובעיניי המקצוע שלנו הוא מקצוע מדהים. הוא מקצוע שאתה יכול כל פעם לבחור מה אתה רוצה. היום אתה נמשך לדיני משפחה, אתה בדיני משפחה. אתה רוצה, לא יודע, דיני עבודה, דיני עבודה. באמת זה מקצוע שפותח המון דלתות. אבל אתה כן צריך לבוא ולעשות אותו בעיניי באחריות. שוב, האחריות שדיברנו קודם. וכדי לעשות את זה, אתה לא יכול להיות מנותק מהרגשות שלך, וכשאתה רואה משהו שאתה. לא בסדר, אתה צריך לבוא ולהגיד שזה משהו לא בסדר, ולא להסכים לכל דבר. המון פעמים אנחנו כותבים דברים במכתבים, שאתה אומר, הנייר סובל הכל, אבל לא עורך הדין השני, באמת. זאת אומרת, צריך לבוא ולהיות יותר אחראים במקצוע. וכדי לעשות את זה, אני חושבת שככל שיהיו יותר עורכי דין חדשים, מאזן החדש. מעניין מה זה יעשה, אם זה בכלל אפשרי. אז זה אפשרי לגמרי. שוב, אמרתי, הפיסמייקר זה עורכי הדין שאני באה ואומרת לך עליהם, אז זה חלק מהכלים. הם לא משתמשים בכל הכלים, אבל בחלק מהכלים. וזה בפירוש ישנה. ואתה עדיין מייצגת הלקוח נאמנה ו... אני עדיין מייצגת את הלקוח, ויש לקוחות שאני עדיין מייצגת אותם בבית משפט, אבל אני באמת באמת חושבת שהלקוחות שאני מייצגת במסע ומתן, או בגירושין בשיתוף פעולה, או מגשרת ביניהם, אני באמת חושבת שאני עושה להם הרבה יותר טוב, כי אני מסיימת מאוד מהר. לקוח כזה, אחרי כמה פגישות, הוא מסיים את התיק. זה טוב לעורך דין? בעיניי זה טוב. אוקיי. בעיניי זה טוב, יבוא תיק כלכלית, חדש. כלכלית, אני שואלת, כן. כל בסדר, יבוא תיק חדש. את הבדיחות האלה של האבא והבן. הכל טוב, יבוא תיק חדש. אבל לקוח שאני מייצגת המון שנים בבית משפט, הוא נטחן. הוא נטחן. הילדים שלו נטחנים. קשה מאוד להתרומם מזה. זה מאוד קשה מאוד, קשה מאוד, כן. כן. הפרעות נפשיות שמתפתחות בדרך, אנורקסיה שילדה כן. חובה אחת הילדות שזה, זה באמת זה דברים שקשה מאוד. תופעות קשות, כן. כן. ניקור הורי, את יודעת, יש עכשיו תופעה שמדברים עליה, שהעלתה אותה צופית גרנט למודעות, ניקור הורי. את יודעת שכשעושים את ה... כשמתגרשים בצורה יותר יפה ויותר נכונה, המון פעמים תופעות כאלה מניסיוני, אני לא עשיתי על זה מחקר, אבל הן פחות נפוצות. כי בעצם אני מרגישה, ושוב מתוך ניסיון, שהניקור ההורי זה הצד החלש שבא ואיכשהו מתנקם בדרכים שלו. מה זה ניקור הורי? זה לבוא ולהסיט את הילדים. כן. אז לא הצלחתי לקבל מזונות, אבל אני מסיטה את
הילדים. בשנייה שאנחנו עושים את הדברים בהסכמה, אני לא צריכה להתנקם, אני לא צריך להתנקם. ברור. אז באמת המון תופעות שהן תופעות שליליות, בשנייה שאתה עושה את זה בדרך נכונה יותר, מקבלות, זאת אומרת, לא צריכות את ה... לבוא ולצא. מה אני אגיד לך, דנה? אותי שכנעת. אני בעד העושה שלום במרומה. לגמרי. ולעשות את זה, כי באמת אני חושבת שיש לדבר הזה השלכות מאוד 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 גדולות, חברתית, ועל נפש של אנשים. זה ממש דיני נפשות בכל מובן. נכון. וזה מאוד מאוד חשוב. אני אשאל אותך קצת ככה על חלומות לעתיד. בכיף. מה היית רוצה שיקרה? מה היית רוצה לראות? לאן היית רוצה לקחת את כל הנושא הזה? של הגירושים בהסכמה ובשלום. הייתי רוצה שיבינו שאפשר לעשות קוסמות בדיני משפחה, ושזה בסדר, זה אפשרי. רק צריך לבוא ולבחור בדרך הנכונה, כי אז אתה תגיע ואתה תהיה כבר אחרי, ולא תצטרך לשקוע בתוך זה. מהאנשים שבאים אליכם, את מקבלת את התגובות האלה? לגמרי. של איזה מזל שעשינו את זה ככה? לגמרי, אני לפעמים... מגיע אליי זנוג, ואני אחרי 3-4 פעמים שהם נפגשים איתי, אני מסיימת את העניין, כי זה פחות מסובך, וזה לא גירושין בשיתוף פעולה, גירושין בשיתוף פעולה זה קצת יותר, ואנשים באים ואומרים, מזל, מזל שבחרנו, ואת יודעת, הלכתי לכך וכך, ובסוף בחרתי משהו אחר, mm-hmm. בוודאי, בוודאי. כן, את מקבלת את התגובות. לגמרי, לגמרי, שממש הצלה, זה באמת הצלת נפשות. כן, לגמרי. לגמרי הצלת נפשות. אז היית רוצה באמת שידעו את זה יותר, הייתי אנשים. הייתי רוצה, כן. שאנשים יבואו ויגידו, אני בוחר גירושין בשיתוף פעולה. כן. אני בוחר לבוא ולהתגרש בדרך אחרת. Mm-hmm. אני לא נגרר, אני בוחר. הבחירה... היא משהו אחר לגמרי. כן. ברגע שאתה... לפעמים נדמה לך שאתה בוחר משהו אחד, אבל זה די גררות, כן. בדיוק. אז זה באמת, אני חושבת ש... ואם אנשים, ככל שיהיו, יבוא מלמטה הקריאה הזאת, שאפשר לעשות את זה אחרת, ואנחנו בוחרים... אז גם המערכת. בעורכי דין, כן, כן, אנחנו בוחרים בעורכי דין שמקדמים שלום, שמקדמים את הגירושין שהם באמת בהסכמה ולא ב... אני חושבת שברגע שזה יהיה, אז גם, את יודעת, גם היום אנחנו רואים את השוני אצל עורכי הדין. את יודעת שפעם לא היו באים ושולחים מכתב, בואו נעשה מסע ומתן. היום מגישים בקשה יישוב סכסוך, ומתחילים לראות את זה. אני חושבת שזה שינוי מדהים, שעורך דין מבין שהוא לא יכול לבוא ולגרור את הלקוחות, אבל עדיין לא מספיק. עדיין הרוב לא ככה. עדיין לא, כן, עדיין לא הרוב. ואפילו את יודעת, כשנניח בתוך... עורכי הדין, כשאתה בא ואומר, אני עושה בהסכמה, אז עורכי הדין עצמם אומרים, הוא פוחד מבית משפט, לא פוחדת מבית משפט, יודעת בית משפט, עושה בית משפט, וחושבת שזה לא טוב בית משפט. שזה באמת לא המקום לפתור סכסוכים משפחתיים. נכון. זה לא המקום לברר האם מה היה שם בעניין של המיטה, או... זה לא המקום. נכון. זה לא המקום, ולמה היא כועסת עליו? כי הוא לא עשה... ממש לא המקום. אז אני באמת חושבת שיש מקומות... צריך להשאיר את העניינים המסחרים וכולי לבית משפט, ואת העניינים המשפחתיים, ככל שאין איזה משהו אלימות וכולי, לעשות את זה בצורה יפה. אמן. אמן, אמן. דנה, היה לי לעונג. גם לי. אם את רוצה עוד משהו להגיד, לשתף באיזה תוכניות. נהניתי. ואמן שתצליחי וש... שלא יהיה לך הרבה עבודה, קודם כל. לא, שתהיה עבודה, אני מאלה, בצורה יפה. אנשים מתגרשים, שיהיה בסדר. אבל פשוט שיבחרו בדרך טובה. שיבחרו בדרך של שלום ושל של נועם. ו... אני כן רוצה להגיד, תיכנסו באינטרנט, גם לארגון הארצי לגירושין בשיתוף פעולה, אתם תראו הרבה עורכי דין ואנשי פיננסים ומטפלים שעוסקים בדרך הזו, וללהתגרש בשלום. אני חושבת לעמותה. לעמותה. אני חושבת ששני הדברים האלה, ככל שתהיה יותר מודעות, ככה יותר יהיה בחירה בדרכים האלה. לגמרי. ובאמת עושה טוב, עושה שלום בעולם. לגמרי. וזו זכות גדולה. ואני מאוד מאוד מודה לך שבאת. תודה רבה לך. ואני רוצה בשם שתינו לאחל לכם, שיהיה לכם חג שמח, משפחתי, אוהב, שלב. עם כמה שפחות ריבים. עם כמה שפחות ריבים וכמה שפחות עניינים. באמת שתהיה הרבה שמחה ו... וכל אחד באופן אישי שיגדל ויצמח ביציאת מצרים שלו. ויצא לחירות. ויצא לחירות כל פעם עוד קצת. ואנחנו מאוד מודות לכם שהייתם איתנו, ומאחלות לכם חג, אביב, ממש שמח. ממש. ועכשיו נלך להתחלת האהבה.
קובי אפללו, מה שהלב שלי בחר. חג שמח, חברים. חג שמח. ואת לי בית, ואת שוכנת בליבי. את לי השקט, איתך זה שניים, ואת יושבת בקרבי. מכל הלבטים, בכל השינויים, אני נשאר איתך. בכל הניגונים, בכל הכיוונים, אני נשאר שלך. כי את מה שהלב שלי בחר, אחרי כל מה שהוא עבר. את, כן את, מה שהלב שלי בחר, ואל חיקך תמיד חזר. ואיתך זה אמיתי. אנא סלחי לי אם לא אמרתי, את בחדרי אהבתי. מכל הלבטים, בכל השינויים, אני נשאר איתך. בכל הניגונים, בכל הכיוונים, אני נשאר שלך. כי את מה שהלב שלי בחר, אחרי כל מה שהוא עבר. את, כן את, מה שהלב שלי בחר, ואל חיקך תמיד חזר. אני יודע, וזה הסוד שמחבר. ובלעדייך, בלי מילותייך, אני נבד, אני חסר. מכל הלבטים, בכל השינויים, אני נשאר איתך. בכל הניגונים, בכל הכיוונים, אני נשאר שלך. כי את מה שהלב